לא, קול. עולה גם כאן. את ארבע ושתיים. ארבע ושתיים. נראה? את רואה? ארבע ושתיים. כן. בוא נתבלב. טוב, אתה? במודל. וואי, אתה בגודל של תהילה. כי ראיתי ש... וואי. מה ראית? ראיתי ש... תהילה היא ארבע וארבע ואביאל הוא ארבע וארבע. אז הם באותו גודל תהילה ואביאל? נראה לי שכן. חמש וארבע. חמשים וארבע. יונתן, בוא רגע, אני רוצה שתסתכל משהו. היום יום שלישי? היום יום שלישי, כן. מה אתה רואה? יש כאן ארבע וארבע, ארבעים וארבע. אם נהפוך את זה, איזה מספר נראה בצד הזה? בוא תנסה למדוד בצד הזה, בוא נראה. מה זה, ככה סופרים בישראל? כן, בישראל, ככה סופרים? בסנטימטרים. החוט הזה יותר מדי ארוכה למגש הזה. אוקיי, אז בוא נראה, אז כמה הוא עכשיו? אחת. נכון, 112 סנטימטר. אבל אתה יכול לקום. עכשיו אנחנו מודדים את הקו. אני בוא. כמה היה לי, כי לא יודעת. כמה. אני כבר יודע. אני כבר יודע. רגע. 56. לא, אנחנו מודדים את הקו. אחר כך אני אסתכל על מה שלך. סנטימטר. הקו בגודל 6 ו-4, 52.